שלום לכולם, רציתי לעשות לכם סרטון נפצים על מה יש לי לשנת 2016. אז נתחיל עם זה. פה יש לי 40 טייגרים, 2 אטומים, יש לי פה כוכבים קטנים, 5, יש לי שטיחים, יש פה 3 שטיחים שבכל אחד יש 40 יחדוקים. יש לי חזיזים, ארבע חבילות חזיזים. יש לי 1, 2, 3, 4, 5 פיצות. יש פה דבר חדש, זה נקרא פנות מסתובבות. אתה מדיק את זה, זה מסתובב וזה עושה בום, זה נראה ככה, זה סגול כזה. יש אבטיח, יש לי 10 כאלה. אבטיח, ויש טופי גם, יש לי 10. אז זה כל הנפצים שיש לי שנת 2016, טייגרים, אטומים, כוכבים, שטיחים, פנות מסתובבות, טופים, חזיזים, אבטיח, וזהו. מקווה שנהנתם, תנו סאב ולייק וביי.